בסרטון הקודם ראינו דוגמה ליצירת פעילות מסוג drag and drop שבהם התלמידים התבקשו לגרור את השמות של היישובים אל העמודות המתאימות בטבלה. כל אזור יכול היה לקבל יותר מיישוב אחד. הפעילות החדשה היא פעילות שבה יש לנו בועות של צבעים ולמטה יהיה לנו מחסן המילים. יהיו כתובות כאן המילים ירוק, לבן, כחול, שחור וצהוב, והתלמיד יצטרך לגרור כל שם של צבע אל הצבע המתאים. הקשר כאן הוא יחיד ליחיד, כלומר האזור שנקרא ירוק יקבל רק את הפתק שנקרא ירוק, שחור רק את שחור וכן הלאה. ראשית השתמשתי בפאורפוינט כפי שעשיתי מקודם כדי ליצור את תמונת הרקע. אני אשמור את תמונת הרקע בלחיצה על קובץ שמור בשם. אני אתן שם לתמונה. במקום PowerPoint Presentation אני אלחץ ואבחר ב-JPEG כפי שראינו מקודם. אבחר את המקום שבו אני רוצה לשמור את התמונה, אלחץ על שמור ואלחץ על שקופית נוכחית בלבד. כעת אני אחזור בחזרה אל H5P. אני אלחץ על My Account בצד ימין עליון ואצור פעילות חדשה באמצעות לחיצה על Create New Content. בטייטל נכתוב שיום צבעים באנגלית. ב-Select Content Type אני אלחץ ואני אחפש את הסוג הרצוי Drag and Drop. שימו לב ש-Drag and Drop מופיע אצלי כרגע ראשון, היות והוא האחרון שעבדתי עליו, כי כרגע הרשימה מסודרת לפי Recently Used First. אני אלחץ על Drag and Drop, אני אסמן את הטקסט Drag and Drop ואני אכתוב במקומו את ההוראות בעברית או באנגלית. לדוגמה, קררו את שם הצבע באנגלית אל הצבע המתאים. אני אלחץ מתחת ל-Background Image על Add ואני אחפש את התמונה שיצרתי, צבעים, ואלחץ על Open. לאחר שהתמונה עלתה, אני אלחץ על Step 2 Task. כעת אני צריך ליצור את אזורי הזריקה. להזכירכם, זוהי כרגע תמונה אחת, שטוחה, והמחשב לא יודע שיש כאן חמישה אזורי זריקה שונים. לכן אני אלחץ על Insert Drop Zone, ואני אקרא לזה בשם שחור. אני אסמן כאן את המספר 100 ואחליף אותו ל-0, כלומר שקוף, ואלחץ על Done. באמצעות המסגרת הזאת אני אחסה את הצבע השחור. את אותה פעולה אני אעשה לגבי כל שאר הצבעים. Insert Drop Zone, אני אכתוב ירוק, אני אכתוב כאן את המספר 0, אלחץ על Done, ואחסה באמצעות המסגרת המקווקבת את הצבע הירוק, וכן הלאה. לאחר שסיימתי ליצור את אזורי הזריקה, אני צריך להתחיל ליצור את הכרטיסיות עם שמות הצבעים. אני אשתמש בכפתור ה-T של הטקסט, ואני אכתוב כאן עכשיו את הצבעים, אלא שהפעם אני אכתוב אותם באנגלית. לדוגמה, white. ואני רוצה שהילד יוכל לגרור את המילה white לכל אחד מהצבעים, לכן אני לוחץ על Select All, ולוחץ למטה על Done. ואני אקח את הכרטיסייה white ואניח אותה במחסן, למשל המחסן שלי הפעם נמצא למטה. אותו הדבר אני אעשה לגבי כל שאר הצבעים. שימו לב שיצרתי כאן גם צבעים שלא נמצאים בחלק העליון והם הצבעים המסיכים. כעת אני צריך להגדיר לכל אזור איזה צבע הוא מוכן לקבל. להבדיל מהסרט הקודם, ששם הרבה יישובים התאימו לאזור גליל עליון והרבה יישובים התאימו לאזור גליל תחתון, כאן לכל צבע יש רק כרטיס אחד שמתאים לו. עליי ללחוץ על האזור של הצבע הירוק לחיצה כפולה ולסמן אך ורק את green וללחוץ למטה על done. אותו דבר אני אעשה לגבי הצבעים האחרים. לחיצה כפולה על הלבן, אני אסמן את white ואלחץ על done. לאחר שסיימתי אני מגלגל את העכבר לתחתית המסך ולוחץ על save. כעת על הילדים יהיה לגרור את שם הצבע אל הצבע המתאים, לדוגמה את white ל-white, את green ל-green, את blue אל המקום הנכון, נאמר שהילד טעה, את yellow ואת black. כעת הילד ילחץ על check ויראה את הניקוד שלו.